כל יום סיפור, כתבה ריקי זקן. כל יום אני מספר סיפור אחר. סיפור לפני השינה אני מספר כל יום למישהו אחר. לאבא, לאמא, לאחי הגדול. לסבתא אני מראה את כל התמונות, תמיד היא מתפעלת מאוד. ולסבא יש לי סיפור מיוחד על אופנוע ואיש אחד. וסבא לא נבהל, סבא בעצמו אופנוען, והוא קנה לי קסדה במתנה. כל יום אני מספר סיפור אחר, סיפור לפני השינה. אני מספר כל יום למישהו אחר. את הסיפור אני בוחר ולא אחר, כי אני המספר. לפעמים על דרקון, לפעמים על מפלצת. כשאני משנה את הכל, פתאום אמא נבהלת. אל תדאגי אמא, אני אומר. לגיבור יש גלימה, והוא מציל את הטובים מפני הרע. ככה הסיפור תמיד נגמר, ואני מרוויח נשיקה. מחר אספר סיפור חדש, והגיבור יתעורר מחדש לעוד הרפתקה.